קוראים לי דוד אופשני, אני צייר ואמן קומיקס. בדיוק פה באמצע של ציור קיר שאני עושה לזומו בלוד. הציור מתאר סצנה בעצם של מושפעת מציורים של גן עדן, תיאורים של גן עדן עם הנחש ואיזה מין טבע מאוד מאוד חלומי. ציור ככה שגם בא כדי לתת איזה משהו יותר אופטימי ושמח ככה לתושבים של השכונה שגרים, שמשחקים, שחיים כאן. זה מתכתב עם הנוף והטבע שמאוד מאוד שופע מסביב לבניינים בשכונה כאן ובכלל בעיר. עבודה כזאת היא בשביל, אני חושב, ממש בשביל הילדים שגרים פה בבניין, שאני מקווה שישחקו כאן. אנחנו בדיוק לפני הצבע, אז אחר כך זה יהיה צבוע. יש פה גם בתוך הציור כמה עצים שהם בלי עלים, שזה איזה מין אולי מטאפורה קלה גם לאיזשהו שבר, אולי שהעיר חובה, ואיזה מין התייחסות שהעיר, המרקם החברתי, זה כמו גן שצריך לטפל בו, ואם לא מטפלים, אז הדברים נובלים, וזה משהו שגם דורש את התחזוקה שלנו. אני ממש מדמיין שהילדים שיבואו ישחקו כאן, אולי חלק מהם גם ירצו להמשיך לצייר, חלק מהבתים ככה, חלק מהאנשים ציירו קצת מעצמם, וזה אולי ייתן איזה פוש כזה, ממש להפוך את כל הבית למין גינה מצוירת כזאת.